ההחלטה להירשם לתואר הזה הייתה ההחלטה הכי טובה שעשיתי. העניקה לי המון. אני הגעתי לתואר הזה מתוך חשיבה שאני רוצה קצת יותר נגיעה בעולם היישומי. כאילו אני כל הזמן חייבת להישאר מעודכנת, מחוברת. גם אם זה עולם שכל הזמן מתעדכן ומשתנה, פתאום את רואה את הכלים האמיתיים להשתמש בהם, ואני יודעת שאני אשתמש בזה. התואר הביא לי את החיבור של השיווק והדיגיטל ביחד. זה לא רק למדוד מה שקורה במדיה הדיגיטלית, אלא זה איך להסתכל על הנתונים שאת מקבלת, והכלים שלא יכולתי לקבל בשום מקום אחר. לבוא לתואר כזה, שפותח את הראש, זה נותן המון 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 תחושת ביטחון. ההסתכלות היא אחרת על כל מה שאני עושה, הפידבקים שלי הם הרבה יותר משודרגים ושווים, והכל בזכות המרצים המהממים, הערך שקיבלתי והעולם החדש שנפתח בפניי.